ספר בשביל סבא וסבא. אני ראיתי אבל בריחוק. זה עבודה טובה. איזה יופי. יפה מאוד. איזה תמונות יפות. Tu prends en photo? Ouais. C'est pas moi? Ah non. זה לא שחור? Non. פוטו או וידאו? מה אתה עושה? פוטו או וידאו? וידאו, זה מצלמת וידאו. ממדור. איזה תמונות יפות. מי זה צילם את כל התמונות היפות האלה? זה אוסף. באמת תמונות יפהפיות. יש תמונות של דני, של ליעד. ודורית עם עיניים פתוחות, מעניין. למה? היא תמיד תצטרך תמיד סוגרת את העיניים. בטעות מהפלש? תמיד. ופה היא עם עיניים פתוחות. יפה מאוד. זה אומר, אני לא מאמינה. טוב מאוד. לא, זה ריח, זה רק רעש של הרוח. תראי איזה דמיון. תסתכלי. חבל שאי אפשר לשים את שתי התמונות יחד. תראי מה זה. מי? את ואלי, מה זה דמיון? מה זה? חבל על הזמן. באמת? מה זה? ודורית אומרת יותר מאשר את אותי. אני רואה את אלי ואימא. זה השמן הזה אני מכיר אותו. וגם את ועם ה... Non, je suis pas bien. מה, בגיל שלך? כן, זה אני. Viens, tu vas me photographier à moi maintenant. ראיתי לא, פוטוגרפיה עמוה. סחבה את התמונה. בואי תצלמי אותי. אחרי שהיא עזבה אני אותה. יודעת בוא, אני אצלם לך את תום, שב. בפריז היית אלופה. בגיל 4. איפה מצלמה? נעשה תמונה. בואי. שדני צילם. זה מצלם. בסדר, לך תשב עם סבתא. מישהו הדביק את התמונה הזאת על חתיכת דיפ. מה זה? וזה היה אצל ליעד. על מה אתה מדבר? והיא עזבה והשאירה את התמונה הזאת שם אצלם בג'אנקיאדה שם. בכל הזבל. לא? אני אמרתי, זו תמונה נהדרת. הלכתי חילצתי אותה משאלה שלך. regarde toi. אבל למה אנחנו מחוברים לחשמל? הוא בשביל. אין בטריה? לא טען. נהדר. אמרתי את התמונה הזאת. טום טום. השארתי אותה, היא נמצאת אצלנו בבית. אם תרצי אותה, אני מוכן לתת לך. תגידי, מי זאת? אמא שלך? אני חייכן. אני חייכן. לא נכון. זאת לא ליעד. זאת ליעד? מה זה עיניים כאלה? דורית אני מזהה, אבל מי? אבל ליעד. לא צריך, אתה לא... Alors, אני לא צריך photographe. משקפיים. regarde ליעד. זה ליעד? אווי, אווי. זאת ליעד. דומה לליעד. זאת לא דומה לליעד. זאת קופי. יש לך מצלמה רגילה? נעשה תמונות רגילות? לדני יש, תעשה תמונות. אמא, תפתחי את הדלת. כן. מי זה? שירן. אולי תשמע. מה אתה עושה? הוא באמת מרים את עצמו. כן, הוא עוד שנייה ישחל, עוד איזה חודש הוא ישחל. אוי. הוא גם עושה פוקים וגרפסים חופשי. אתה שזוף ממש. לא, פה אבל היה לי משקפיים כל היום. לא, אבל בלי קשר אתה שזוף. כי אתה הרבה בחוץ, נכון? לא, כן.